שלום לכולם, uh, אני שמח uh, לפתוח את הכנס שלנו במסגרת הסדרה רוח מן המצר. Uh, הכנס היום צבי היא לכל הארצות, כנס שמתמקד בעיר צפת במאות השנים האחרונות. Uh, הכנס שלנו היום הוא בעצם שיתוף פעולה של שני, שני מכונים ליד בן צבי, מכון בן צבי, אחד והמכון לחקר ארץ ישראל ויישובה מאידך. והוא יוצא במסגרת פרויקט גדול שיד בן צבי מעורבת בו בזמן האחרון, פרויקט מחקרי על ארבע ערי הקודש שצפת היא אחת מהן. במסגרת הפרויקט הזה יצא לאחרונה, אתם מוזמנים לעקוב גיליון של אתמול, כתב עת את פופולרי שיוצא מטעם המכון לחקר ארץ ישראל ויישובה שמוקדש כולו לעיר צפת. אז אנחנו רוצים לציין את יציאת הגיליון ובכלל להקדיש את השעה הקרובה, שעה וחצי מקסימום לכמה הרצאות על צפת. ואני רוצה לפתוח בשאלה למה דווקא צפת? כלומר זה לא סוד שלקח לנו קצת, כמו לכל עם ישראל, כבר חודשיים מאז שאנחנו במצב מלחמה וכל התוכנית הרגילה של הכנסים של יד בן צבי בעצם הוקפאה והיינו צריכים להיכנס לאיזושהי חשיבה מחודשת. אז למה דווקא צפת בחרנו בה כאחד הדברים, אחד הנושאים שאנחנו רוצים להרים על נס בשבוע הזה של אנחנו רוצים קצת להפיח רוח מן המיצר. חשבנו שצפת מבטאת, ואתם תראו את זה בשלושת ההרצאות בהמשך איזשהו מתח בין החורבן של ההווה לבין איזושהי שאיפה לתיקון ובניין בעתיד. צפת זו עיר שספגה הרבה זעזועים. חלק מהצרות שהתרגשו על יהודי צפת, הם הצליחו להינצל מהם. אני אזכיר ש... שתיים, ב-1571 הסולטן סלים, בנו של סולימן, גזר גזרת גירוש על יהודי צפת, כן, אחרי, אחרי הכיבוש של קפריסין, הוא ביקש להגלות את יהודי צפת לקפריסין בשביל ליישב את האי החדש שהוא רכש לאימפריה שלו, ובסוף בעזרת שתדלנות ושוחד וכולי הגזרה הזאת בוטלה. נקפוץ קדימה, ב-1948 יהודי צפת בפני, עמדו בפני סכנה קיומית ובסוף ניצלו, תבחרו או בעזרת הפלמ"ח או בעזרת אומרי התהילים אבל בסופו של דבר הם ניצלו. ‫אבל לא תמיד המזל עמד ליהודי צפת, והעיר הזאת ידעה הרבה משברים, הרבה זעזועים, צרות ממשיות, משברים כלכליים, ומעל הכל רעידות אדמה. הרעידה האדמה הכי מפורסמת ב 1837 תקצ"ז, אבל זו לא הרעידה היחידה שפקדה את העיר הזו. אני רוצה... לקרוא כמה שורות מתוך אה, הספד שכתב רבי ישראל משקלוב, אה, מתלמידי הגר"א, כן, הליטאים שישבו אה, בצפת, הוא, הוא ניצל די בנס מרעידת אדמה, כי באותו, באותה שעה הוא היה בירושלים. נקרא רק כמה שורות. אה, הוא אומר כך: מי יתן ראשי מים ועיני מקור דמעה ואבכה יומם ולילה את חללי בת עמי. מי ראה כזאת? מי שמע כאלה? היוכל ארץ כמו רגה ולא חלו הידיים. כן, ‫ואז אה, אני, אני מדלג קצת. על גליל הקודש, העיר הזאת נעמי, עיר הקודש צפת תיבנה ותקומנן, אמן, אשר הייתה עיר ואם בישראל, בארץ ישראל, ‫מימי אבותינו ורבותינו הקדושים, בכל רבנן קדישי עתיקי גיוני ארץ, ‫כמאי דקמאי דק, קמאי דקמאי, ‫שם היו דרים. ברם בשנה המעוברת, ‫אברה וזעם וצרות, שנת התקצז ליצירה, עלה קטרוג השטן לפני כיסא כבודו יתברך שמו בזמן שליטת הדין הגדול ביום הכיפורים את מנחה. רעידת האדמה לא הייתה ביום הכיפורים, היא הייתה בחודש טבת, אבל uh, בעיניים של רבי ישראל משקלוב, שגם היה מקובל, uh, גזר הדין נחתם ביום הכיפורים. ומה אנחנו נגיד כאשר עלה קטרוג uh, מלפניו ביום שמחת תורה, ומאז אנחנו בעצם... Uh, מלקקים את פצענו ומנסים לקום מן ההריסות. אז אנחנו ננסה היום לשמוע שלוש הרצאות שיציגו לנו לא רק את החורבן אלא גם את התיקון, כדי להזכיר לנו שצפת, כמו שרבי ישראל מש, משקלוב אמר, זה לא רק ראשי תיבות צפת פתאום תחרבי, אלא גם צפת פתאום תיבנה. כן, מיכל בן יעקב תרחיב על זה אחר כך, אני מקווה, בהרצאה שלה. אז לפני שניגש להרצאה הראשונה אני אומר רק ממש כמה עניינים טכניים את השאלות, אנחנו, אתם מוזמנים להעלות בצ'אט, כלומר לכתוב שאלות, אני אאסוף אותן, אנחנו לא נעצור אחרי כל הרצאה, אלא בסוף שלוש ההרצאות אני אפנה את השאלות שכתבתם אל המרצים והשאלות הן בכתב, ככה זה מניסיוננו, זאת השיטה שיותר יותר עובדת. טוב, אז אנחנו נפתח. הדוברת הראשונה שלנו היא דוקטור תרצה קלמן, היא מלמדת במכללת תלפיות וגם באוניברסיטת רייכמן. תרצה היא חוקרת הלכה, עוסקת ב... גם ביצירות קנוניות שכולם מכירים, כמו השולחן ערוך והבית יוסף וגם ביצירות אחרות. ומתמקדת בעיקר ביצירתם ההלכתית של חכמי האימפריה העות'מאנית בעת החדשה המוקדמת. אני רוצה לדבר על כותרת הרצאתה: וכמה צרות צרורות, תכופות וצרות, מחשבות על ההיסטוריוגרפיה עם חכמי צפת. תרצה בבקשה. ושלום לכולם, נכון, שמח ומאיר ‫מתוך המורכבות. ‫מה שאני חשבתי לעשות הערב, ‫לחייבים, לחשוב קצת על היסטוריוגרפיה, מתוך כמה מחשבות על היסטוריוגרפיה שלהם, ומה ‫-על היסטוריוגרפיה. לנו לרגע.

או שאולי תדברי עם אוזנייה, לי זה פתר את הבעיה. טוב, אסף אולי תרצה, את חושבת שאת מסתדרת או ש... טוב, אסף אולי נחליף את הסדר ואתה תדבר ראשון ועד שתרצה תצליח לסדר, העניינים. ניתן לתרצה עוד רגע, תרצה מה את אומרת? מה זה? לא הבנו מה אמרת. סליחה מכולם, אבל זה חלק מהמחיר של הזומים האלה, כולנו מייחלים שנחזור להתראות פנים בפנים, כשאז אין בעיות לשמוע. ממש רב, אתה שומעים אותי? שומעים אותי, כן. עכשיו יעבוד עכשיו. אז אני, אני חודרת ואומרת, שאנחנו מתקדמים על ההקדמה של רבי יוסף קארו לבית יוסף שההקדמה הזאת מתחילה בעצם בציאור של ההיסטוריה, כן, המשפט הזה שבכותרת אה, הוא לקוח פה מתוך, ה מתוך ההקדמה, כן, אה, וכמה צרות צמורות תכופות וצרות דולדו באו עלינו, אבל זה חלק מציאור אה, היסטורי שלם, אה, מטה היסטורי, שרבי יוסף טאו כשהוא בא להסביר מה הוא בעצם רוצה לעשות ומה העבודה ההלכתית שלו שואפת לעשות. אז הוא מתחיל ממש מבריאת העולם. והוא הולך מבריאת העולם אל יפן. ‫מאוד מאוד דומה להקדמה של הטור ‫שהבית יוסף יושב עליו. הסיפור שלהם הוא אחר, הסיפור שלו בספרה הוא יותר אוניברסלי, אבל הוא גם כן הרבה מאוד אחורה. אז רק אם נציץ על זה ברפרוף, ‫כן, רבי יוסף?

יכול להיות שאם תעברי מקום למקום יותר עם קליטה, חדר אחר או... אפס. טוב, אז אני מתנצל, כמו שאסף אמר, זה חלק... אותי אתם שומעים? שומעים מצוין. כן, בסדר. אז זה חלק מ... חלק אולי מהמחיר של כנסים בזום. אז תרצה תנסה לשפר את הקליטה ואנחנו נעבור להרצאה הבאה, נחליף את הסדר. הדובר הבא שלנו הוא שכני לחדר <laughs> במכון בן צבי, דוקטור אסף תמרי שהוא סגן ראשת מכון בן צבי והוא מלמד גם במרכז שלם אתם, כדאי לכם לעקוב אחרי הכתיבה שלו, הספר החדש שלו מושיב את אלוהים על ספת הקליניקה, כן, ומדבר קצת על הקשר אולי בין פסיכואנליזה וקבלה, נושאים מעניינים. היום הוא ידבר על כותרת הרצאתו, מרכבה אל השכינה הגולה, מהו לדאוג לגורלה של השכינה? אסף, בבקשה. רואים בסדר את המצגת? כן. Yeah. יופי, מעולה. אז קודם כל תודה לך דותן, ואני כבר עושה תיקון ראשון שבאמת הבעיה עם הכותרת של הספר שלי, האל כמטופל, שכולם חושבים שאני שם את אלוהים על שפת הפסיכואנליזה, אבל בדיוק להפך, אני שואל על השאלה מהו לנסות לרפא באמצעות שיח רפואי את האל, וזה קצת קשור לשאלה של אל שנזקק לאדם כדי לתקן. ואני אגע בזה גם קצת היום, ככה שבחרתי כותרת שמסתבר יותר ויותר שהיא מטעה, אבל אין מה לעשות. אבל אולי זה מפתה, דרך שפת הפסיכולוג נפתה אנשים אל הקליניקה הרפואית. אז זהו, אז אני שוב אגיד אולי בעקבות מה שדותן אמר קודם ואני כמובן מצטער על זה שאני לא אחרי תרצה כי בניתי עליה לכמה הצגות עקרוניות של צפת אבל, אבל אני אאלץ לעשות את זה בעצמי ו, וקודם כל אני רוצה להגיד דותן אמר שאנחנו חלק מסדרה שאנחנו עושים פה במכון בן צבי וביד בן צבי שנקראת רוח מן המיצר וסביב השאלה הזאת אני חושב שאחד מה... יש שני פיתויים מרכזיים ברגע הזה, פיתוי אחד הוא לשתוק לגמרי, כן? וזה פיתוי שלפעמים כדאי להיענות לו, פיתוי אחר הוא לדבר בצורה מאוד ישירה על מה שקורה וזה פיתוי שבוודאי אין ברירה אלא להיענות לו אפילו מצד הכורח הפנימי ולשני הפיתויים האלה יש באמת הצדקות רבות ונדמה לי שמה שאנחנו מנסים לעשות כאן הערב ובכל הסדרה הזאת זה לנסות למצוא מילים, מילים אחרות, מילים שאולי אפשר להביא רק מהצד כדי, כן, זאת אומרת מפרספקטיבה כדי לדבר על המצוקה שלנו, על השבר שכולנו עוברים שהארץ הזאת עוברת אולי לנקוב בשם שלהם כן, באמצעות המחשבה מתוך העבר מתוך השיבה לרגעים אחרים של משברים גדולים והתגובות אליהם לנקוב בשמות קצת אחרים ובאמת היום אני רוצה לפנות אל צפת של המאה ה-16 שזה נדמה שכולנו יודעים כמה זה אחד מהרגעים הכי מעוררי השראה בהיסטוריה היהודית, רגע באמת פלאי של יצירתיות בכל תחומי הרוח, אבל זה גם רגע עמוק מאוד של מתח בין שגשוג ופריחה ובין תודעה עמוקה מאוד של משבר דותן אמנם פתח גם במאה ה-16 ברגעים של קושי אבל אפשר להגיד שבאופן יחסי אנחנו מדברים על תקופה של נוחות מאוד גדולה הכל יחסי, כן? יש מגפות, יש אה, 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 לפעמים בעיות אה, של ביטחון, יש את איומי הסולטן שהם הנדירים ביחס למצב הרגיל Uh, uh, של היהודים uh, בצפת אז למה הצפתים האלה כן, בתקופת הפריחה הזאת של המאה ה-16 פועלים מתוך תודעה כל כך עמוקה של שבר ומה היא מייצרת כן? uh, כמובן יש להם רגע לפני כן, כן אנחנו מכירים את הגירוש מספרד אבל בעצם אנחנו מדברים פה על משהו עמוק יותר שבר uh, uh, עקרוני מאוד שעומד ברקע שבר של עקירה עמוקה של גלות אבל מצד שני גם ההבטחה של האפשרות לבנות מחדש היא לא פחות משמעותית והשאלה שאני רוצה להעלות כאן הערב וגם אם אני רק אעלה אותה אז, אז דאי היא השאלה אה, למה הדמויות המרכזיות של צפת מתעקשות להציע תפיסה של אחריות ואפילו אינטימיות עם השבר, להפוך אותו לנקודת מוצא לחיים ואני לא בטוח אם זה אופטימי או פסימי אבל, אבל זה בעיניי לפחות עמדה מאוד עקרונית שהם מציעים ואני רוצה להציע לעשות את זה באמצעות הדמות של השכינה השכינה שאנשי צפת או לפחות חלקם והמובילים ביניהם הפכו ללב ההוויה שלהם וגם למושא מרכזי של, של ההמשגה של השבר של העולם, כן? שברה של ההוויה כולה. אז במילים אחרות זה לנסות לחשוב מה המשמעות של ניסוח צורה של חיים דתיים שבליבם הדימוי של השכינה שמושלכת באפר. אנחנו נראה אותו בתוך טקסט ממש בעוד רגע, כן? אבל אמא שלנו אם תרצו השכינה אה, האהובה שלנו אה, המלכה שלנו המלכות שלנו שמושלכת באפר ונדמה לי ש... ואגב בגללנו כמובן אבל קודם כל מושלכת באפר ונדמה לי שברגע ההיסטורי הזה דימוי של נשים מושלכות באפר הוא, הוא... כמעט... רציתי לשים את זה בכותרת ונמנעתי בגלל שהוא קרוב מדי כן לא צריך הרבה דמיון אה, בשביל אה, אה, להעלות אותו בדעתנו אבל כמובן שזה דורש מאיתנו לחשוב מהי בשביל אנשי צפת ואולי בכלל שכינה כן איזה סוג של מלכות זאת וברור כבר עכשיו אני אגיד כן שמצד אחד זה אה, הדימוי היסודי היהודי מאז ימי הביניים לכל הפחות כן ואולי בעצם כבר מקדמת דנא לעולם שיש בו טוב כן לעולם שיש בו קיום עולם שהאל לא מסתיר את פניו ממנו כן, שלמעלה ולמטה אם תרצו מחוברים ומצד שני זה גם כן, מתוך אותה מסגרת מחשבה דימוי היסוד היהודי אולי העמוק שבדימויים בהרבה מובנים למצב השבור של העולם גלות השכינה ומתוך כך לשאיפה למשהו אחר קטן או גדול אז אולי נפתח דווקא באחד התוצרים הכי מפורסמים אה, אה, ש... והמשמעותיים של היצירתיות הצפתית, כן? דווקא בגלל שהפיוט שה... הזה לחד דודי מוכר כמעט בכל בית, זאת אומרת זה כמובן הגזמה פרועה כמעט בכל בית, אבל הוא נכנס לעומק הקונצנזוס היהודי, לתוך ספר התפילות היהודי אה, כן, באופן שבו הוא מושר היום בכל, ברוב קהילות ישראל בקבלת השבת, כן, בעצמה המצאה צפתית אה, שהיא מיסודות הדאגה לשכינה. יש המון מה להגיד כמובן על הפיוט הזה, ולא נוכל כאן, כן, בפרט שהוא ערוג אה, מפסוקי נחמה, ובמיוחד מפסוקי הנחמה משבע ההפטרות שבין תשעה באב ל, לראש השנה, אבל אה, אני דווקא רוצה למקד את, ה... למקד את המבט שלנו בעובדה שהלב שלו זה קריאה להתעוררות כן? לקראת והתעוררות של השכינה הגולה זאת אומרת למי הפיוט הזה ממוען? הוא ממוען קודם כל אל הדוד, לך דודי לקראת כלה, כן? הדוד שהוא הקדוש ברוך הוא שצריך לפנות לכלתו ולקבל אותה אבל לב הפיוט אם תסתכלו מופנה דווקא אליה, אל השכינה קומי, צאי מתוך אף אחד, די לך לשבת בעמק הבכה, כן, התנערי כבר מהעפר שלך, תקומי, תתעוררי, זו תחינה, כן, אבל גם אולי מילות עידוד. וברור שהפסוקים האלה, כשהורגים אותם, בוודאי ביחד, יוצרים יחס אישי כל כך, זאת אומרת, פנייה שיש בה כל כך הרבה רגש, וכבר אנחנו גם רואים את ריבוי הפנים של השכינה, כן, היא מזוהה עם מקדש מלך, עיר מלוכה. Uh, כן, עם כנסת ישראל, עם העם, אבל גם עם מה שנותן מחסה ומקום לעניים שהם בני העם, אבל היא גם השבת, ואם מאזינים עוד קצת יותר בקשב, מבינים גם את הרקע הקבלי, כן, uh, שהוא uh, הייתי אומר השלד של כל הפיוט הזה, באופן שבו היא מקור הברכה, אבל היא גם זאת שהיא סוף מעשה במחשבה תחילה, מתוך רמיזה למערכת הספירות, זאת אומרת להתגלות האלוהית בעולם לפי המקובלים, כן, שראשיתה במחשבה, כל ה... יודעי אכן יסלחו לי על חוסר הדיוק, וסופה במעשה, זאת אומרת האופן שבו המחשבה האלוהית נגלית אל העולם. ולבסוף, לכו ונלכה, זאת אומרת הממוענים פה גם אנחנו, כל מי ששרים, כן, שלכן הם פועלים בעצם השירה היא פעולה אבל יש פה גם הזמנה עמוקה להשתתף בפעולה של ההקמה של המעפר להיות אלה שפותחים את הפתח לשמחה המצופה, כן? נשמחה ונגילה שההכנסה שה, שה, של הפיוט הזה לתוך אורח החיים שלנו הוא חלק מהקריאה לעשות את זה ואולי גם חלק מהפעולה עצמה אז אי אפשר לדבר על אי אפשר לדבר על הבחירה אה, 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 הזאת של הצוותים לבקם בלב החיים הדתיים את המאמץ לקומם את קומתה של השכינה בלי לחזור למשהו הטקסט המייסד שאני בטוח ש... אה, או לא בטוח שתרצה הייתה אה, אה, מתייחסת גם ואולי אני חוסך לה ואולי אני, אה, אני לא יודע אבל מה שאני חושב שזה כמובן אני לא יחיד יש רבים שחושבים ככה שהוא הטקסט המכונן של צפת זאת אומרת הטקסט שדרכו הדמויות המובילות של צפת של האליטה הצפתית בשנות פריחתה מעצבות דרכו את הבנתם העצמית או את ההבנה העצמית של צפת אז אנחנו חוזרים פה ללילה אחד בשנת 1533 ליל שבועות כן כנראה בסלוניקי בבלקן בכל מקרה שבו רבי שלמה אל קבץ ורבי יוסף קארו שכאן לא מצוין בשמו אלא רק בכינוי החסיד מתאספים יחד עם חבורה כן כדי לעשות את תיקון ליל שבועות הראשון אבל זה פחות חשוב לנו כרגע למרות שזה מעניין ומה קורה להם אתם יכולים לקרוא בטקסט ברגע מסוים רגע שיא מסוים Eh, זיכנו בוראנו ונשמע, ונשמע את קול המדבר בפי החסיד, קול גדול בחיתוכתיות מתוך רמזים כאן לרגע ההתגלות בהר סיני, מתוך הפה של רבי יוסף קארו נשמע קול, קול זר, כן, קול שעוד רגע נראה שהוא קול של אישה, זה רגע התגלות שמכונן את צפת ושבו השכינה התחילה מדברת, אתם רואים פה את זה בזכר אבל עוד רגע נראה אותה כנקבה, מתחילה לדבר עמנו ואומרת את הדברים הבאים: "שמעו ידידיי, המהדרין מן המהדרין, ידידיי אהוביי, שלום לכם. אשריכם ואשרי אלודתכם, אשריכם בעולם הזה, אשריכם בעולם הבא, אשר שמתם על נפשכם לעטרני בלילה הזה" ופה העיקר, כן? "אשר זה כמה שנים נפלה עטרת ראשי ואין מנחם לי, ואני מושלכת בעבר חובקת אשפתות". ועתה החזרתם עטרה ליושנה, ולכן התאמצו אהוביי, שמחו ואילצו. אז תרצה בוודאי תגיד לנו משהו על תפיסת ההיסטוריה שברקע של הדברים האלה ופה דווקא אין תפיסה היסטורית אלא כמעט תפיסה אהיסטורית כן זה כמה שנים אבל למצב עמוק של שבר מי מדבר איתנו המשנה האם המייסרת את האדם באה לדבר אלינו כן שהיא מסיבות שונות ומשונות מזוהה כאן עם השכינה, אני לא אכנס לזה, אבל גם הקריאה שלה כאם שמייסרת את האדם וגם כמובן המשנה, הן קריטיות, המשנה שהיא התשתית הייתי אומר האמיתית של הקולקטיביות היהודית, קולקטיביות שנוצרה לאחר החורבן, דווקא היא באה לדבר איתנו, כן? שימו לב בחלק האחרון של הטקסט פה יש טענה עמוקה כלפי מי ששרוח על עריסתו, סליחה, שוכב על מיטות שם. זאת אומרת באימפריה העות'מאנית ברגע הזה, שהוא רגע שבו גלים על גלים של מהגרים מגיעים שבורים מימי הגלות ואולי גם באים עם גאווה על כל תרבותם אבל ברגע הזה אפשר לנוח מן הגלות. האימפריה העות'מאנית היא מזמינה היא נותנת נוחות ואף על פי כן, וזו נקודה מאוד מאוד חשובה פה, השכינה אומרת אין מקום לנוח, כן? אין אפשרות למנוחה, אני עדיין באשפתות. ואנחנו כמובן שואלים כאן איך לפרש את זה, זאת אומרת, מדוע להתעקש על השבר גם ברגעים של הנוחות והמנוחה. עכשיו ברור לכולנו שאנחנו עכשיו בעומק השבר לכאורה אנחנו רחוקים מהשאלה הזאת אבל אני רוצה לטעון כאן שזאת בעצם שאלת יסוד חברתית כן ובוודאי גם תיאולוגית השכחה של הסבל העלמת העין מהסבל היכולת לא לראות אותו היא הכלל ולא, ולא היוצא מן הכלל כן וגם אם כאן הייתי נקרא לעצור ואין לי מושג מה הזמן אז, אז דותן אתה תיאלץ להזכיר לי חמש דקות קודם כן, לא הסתכלתי על רגע הפתיחה, אבל גם אם רק את זה אני אגיד, גם בזה אני אסתפק. אבל מהי התביעה הזאת לצאת מן הכלל הזה של ההתעלמות, שזאת הדרישה של השכינה כאן. ועוד דבר שאני רוצה להפנות את תשומת לבכם אליו, זה המתח העמוק בין בכי לשמחה בכל הקטע הזה, שהוא מתח יסודי לשכינה עצמה. שאנחנו עוד לא יודעים מי בדיוק, כן? שקשור גם בעוצמה הרגשית של הקטע הזה. מצד אחד אי אפשר לשמוח, מצד שני ברגע שיש הכרה בעצב שלה זה פתח לשמחו ואילצו כי יש דרך לעבוד בה. ולבסוף, כן? ופה זה ההמשך של הקטע כי בסיבתכם אני מושלכת באפר, כן? לא יכולה להיכנס שמחה בלבכם ולא צחוק בפיכם כי בסיבתכם. זאת אומרת, תחושה עמוקה, שאני אומר גם, היא היסוד של ההוויה הצפתית של אחריות, כן? אחריות שכרוכה באשמה ואם היא מסתפקת רק באשמה אז אין מה לדבר עליה, אבל היא לא מסתפקת בזה, היא תחושה עמוקה של אחריות. אחריות אפילו הייתי אומר קולקטיבית, שמרוכזת כאן בחבורה קטנה, אבל כמובן משליכה הלאה לקהילה אחרת. ולבסוף אתם יכולים לראות כי לא כל העיתים, עלו לארץ ישראל כי לא כל העיתים שוות, כן? הדרישה לעלות לארץ ופה כמובן אפשר לשאול אם זה פרוטו ציונות או אולי דגם אחר לגמרי אני לא אכנס לוויכוח הזה כן? שיש לי בו עמדה אתם יכולים להשוות את מור אלצ'ולר מצד אחד ואת מורי אמנון רז קרקוצקין נונו מצד שני שמציעים עמדות מאוד שונות לגבי העלייה הזאת אבל אני רק אגיד שהרקע ההיסטורי כאן הוא שאם אנחנו חושבים תמיד על צפת רק כתוצר של הגירוש ושל ה... של עומק הטראומה אז אתם צריכים לזכור את לא כל העיתים שוות שזה עליית האימפריה העות'מאנית שמסמנת אופק של תקווה כן? קשור גם כמובן בציפיות המשיחיות כמעט שהיו סביב הסולטן ציפיות שיש מצד העות'מאנים אבל שגם הרבה יהודים אה, אה, חלקו אותן כן? ובוודאי שלרגע <אפת> <אפת> הפתח שנפתח ליהודים לחיות בשגשוג במסגרתה, לחיות בארץ, כן? שהתקוות סביב זה עמוקות, אבל שימו לב העלייה היא לא סוף דבר, העלייה היא לא מה שמסיים את הסיפור, לא, כך, לא מספיק לעלות כדי לתמוך בשכינה, עיקר הפעולה כן? שהיא קשורה למצב הגלות של השכינה נעשית דווקא כשנמצאים בארץ. אז בעצם פה אנחנו מגיעים לשאלה כמה זמן נשאר לי דותן? אני בכל זאת אשאל אותך? התחלנו קצת אבל תנסה להתחיל לסיים. אה, באמת? וואה, טוב. תראה, אנחנו כל הלו"ז נשתבש, אבל אתה יודע מה. בסדר. אוקיי, רק קריאת כיוון. בסדר. אז פה אנחנו מגיעים לשאלה מהי צפת. איזה סוג של קהילה היא צפת, כן? אחרי הפתיח הזה. וכמובן אנחנו מדברים על צפת כעיר שיש בה המונים של יהודים, זאת אומרת אפשר להגיד הרבה אם לא אה, היו דוחקים את הקץ פה מצד ההנהלה אז הייתי יכול להגיד הרבה על, על, על הרגע שבו צפת הופכת למרכז, כן? מרכז בין מרכזים רבים, אה, מרכז לא רק יהודי, אגב וזה דבר מאוד מאוד חשוב אה, לזכור ברגע הזה אה, אבל הדבר שאני ארצה להדגיש פה זה שבין שאר מעלותיה של צפת שקשורות ביצירתיות הזאת זה בדיוק התחושה הזאת של השליחות העמוקה שאני מתעקש שהיא מאפיינת קהילה לא שלא היו בקהילה הזאת אנשים שלא ראו את הסיפור הזה כסיפור מרכזי וכמובן כהיסטוריונים ובעיקר היסטוריונים אינטלקטואלים, היכול שלנו לדעת מה המוני היהודים שחיו בה כן אנחנו מדברים על אלפים כמה אלפים לא, לא ננסה לנקוב במספר כרגע כמה כולם עסקו בזה אני לא יודע ואף על פי כן אפשר להגיד שתיקון היחיד הקהילה העולם וגם ההוויה כולה זאת אומרת אף פעם לא רק הקהילה הקונקרטית אלא ממש ההוויה היה והדאגה לגורל השכינה כחלק מזה היו צורה מרכזית לניסוח של תחושת השליחות הזאת ולכן שאלה שמאוד מעסיקה את אנשי צפת היא איך אפשר לפעול בעולם השבור זאת אומרת איך אפשר לפעול בעולם שבור מלא אסונות וקשיים, הגליות, גירושים, תסכולים, טראומה עולם מקולקל שאנחנו מבקשים לתקן, איך אפשר לפעול, מה מאפשר לפעול ומהם הדרכים שפתוחות אה, אה, למבקשי התיקון ודרכי הניסוח של פעולת התיקון הזאת הן מאוד מגוונות, כן, מפרויקטים פוליטיים הלכתיים, כן, אני סבור שהשמיכה היא בפירוש אחד מהפרויקטים כאלה, כן? הניסיון לחדש את השמיכה, ועד לפרויקטים קבליים כמו מדעיים, כן, והספר שלי שדותן הזכיר קודם הוא בדיוק ניסיון לעמוד על, הניסיון לעשות פנטזיה של מדע תיקון, כן, ידע טוטלי שיאפשר לתקן Uh, וכמובן אפשר להכניס גם את הבית יוסף שתרצה התחילה לדבר עליו ותמשיך עוד מעט לדבר עליו כחלק מזה כן? וגם פה הדעות חלוקות אבל, אבל לי לפחות נדמה שהוא חלק מזה ובוודאי שזה פרויקט שהרבה אנשים הם לוקחים בו חלק כן? כאן אתם יכולים לראות איך כל העם מתכנס uh, כדי לשבת בסליחות ובתחנונים וידועים ומלכיות בדיוק על צער השכינה לא סתם זה בראש חודש זמנה של השכינה קוטה, בשיא יריקותה uh, um, בעייתה. ודווקא פה השכינה היא כל כך כל כך מרכזית. כן, ורואים את זה בהרבה, אני, אני שם את זה רק כאן על השולחן, את, ה, את הטקסט הנפלא הזה שבו אחד מחסידי צפת הולך דווקא אל הכותל המערבי, יוצא מצפת ורואה שם את דמותה הכל כך מחמירת רחמים, זאת אומרת הצהרה הכללית כל הזמן מגולמת באישה ספציפית, זאת אומרת בדמות נשית ספציפית וזה נראה לי מאוד חשוב אז פה היינו צריכים לדבר הרבה ואנחנו לא נדבר הרבה על, על ההיבט הפרסונלי הזה דרך חזרה אל העולם קודם כל של חז"ל כן, ש... שהופכים את השכינה למי שגולה כן, למי שמלווה את ישראל בגלותם ודרך הזוהר שספרו את הזוהר ש... שבעצם הופכת את השכינה מצד אחד לדמות הזאת ומצד שני לגשר בין העולמות זאת אומרת נותנת לה המשגה תיאורטית של אלוהות אימננטית שהיא הגשר אל העולמות היא הספירה האחרונה ודווקא היא ספירת המלכות זאת אומרת, שמצד אחד רק בזכותה יש שפע בעולם ומצד שני אין לה דבר משלה העוני העקרוני שלה הופך להיות מפתח כן? השבריריות העקרונית של המלכות הזאת כן? איך אנחנו ממשיגים מלכות שמראש היא מלכות שתלויה כל הזמן גם בנו, בני האדם שיחזיקו אותה, וגם בעליונים שבלעדיהם אין לה דבר. איך אנחנו ממשיגים מלכות שברירית? זה אולי אחד ההיבטים המרכזיים שהצפתים קשובים אליהם מאוד ופה אתם יכולים לראות את המלכות שהיא גם זאת שאמורה לבצע זה לא כל כך מפורש כאן זה מפורש יותר אחר כך בצפת גם זאת שאמורה לבצע את הדין בעולם אבל גם זאת שסובלת מזה ומבקשת דווקא ברגעים שבהם היא אמורה לבצע את הדין בעולם כן? להיות הגורם שמייצר את הסבל בעולם ובאותו רגע היא מתחננת שנעזור לה לצאת מהמעמד הזה ולהיות דבר אחר כן? לחזור לאחדות עם העליונים אני באמת רץ פה בגלל הזמן ואני רק באמת אצטט כאן את, את דבריו של הלל צייטלין שכותב אחרי מלחמת העולם השנייה על השכינה ואומר אנו אחרוני אחרונים יתמי דייתמי בני הצער אשר כמוהו לא היה ואין דור שלא מרגיש שהוא בצער שכמוהו לא היה בני הצרות אשר כמוהן לא ראה עד היום גם העם המלומד בצרות כן ואתם יכולים לראות אנו הצמאים וכמהים לגאולה ורק לגאולה מניחים אנו את הבינה ואת כוכמת שלמה ואת הדיבור ואת ההנהגה כל האטריביוטים החשובים האלה של השכינה שמנהיגה את העולם ואיננו טועות ומבקשות את האם את רחל המבקה על בניה את איילת השחר אותה אולינתה שפירתה כן, okay. על מטה חן המתחננת בעדינו ובעד העולם כולו המביאה גאולה לנו ולכל המדוכאים אז רק לשם סיום כן, נדמה לי שהדברים מדברים בפני עצמם לנו ולכל המדוכאים איזה סוג של קשב הדימוי הזה של השכינה מייצר בעבור אנשי צפת ואולי גם בשבילנו קיוויתי להגיד יותר על האופן שבו הדבר הזה מתורגם בצפת לידי פרקטיקה ספציפית דרך אה, משה קורדוברו אולי גדול המקובלים של צפת אנחנו רגילים בארי כגדול המקובלים ואני אפילו כתבתי על זה ספר ואף על פי כן אני מאוהבי הרמ"ק אה, שאני חושב שהוא הדמות המרכזית שם אה, והרמ"ק מציע לנו דרך להידמות לשכינה זאת אומרת הוא עושה את זה בהרבה מאוד דרכים קודם כל באמצעות חיבור בשם עין יעקב שבו הוא מקדיש חיבור שלם במסגרת של חיבור רחב יותר בשם אי לימה חיבור שלם לשכינה והוא מנסה באמצעות הידיעה שלה ההכרה שלה קודם כל בשבריה כן כי רוב החיבור מוקדש למצב הגלות שלה מנסה באמצעות ההיכרות האינטימית איתה לנסות לעזור לה כן וזה בא לידי ביטוי בהרבה צורות באמצעות ניסוח של הקריאה שלה לעזרה מאיתנו באמצעות ניסוח של התפקיד הכפול שלה בתור מבצעת הדין ואשת החסד והפער העמוק אם תחשבו את זה גם פוליטית כן זה, זה נכון תמיד גם, לה, גם למדינה בתור מבצעת ההרס אבל גם זאת שאנחנו צריכים לשאוף כל הזמן שהיא תוכל להתעלות מעל התפקיד הזה שלה כן לפעמים בלתי נמנע ולפעמים לא אז רמק מנסה לשרטט את הדמות שלה באופן האינטימי ביותר אבל הוא לא מסתפק רק בלימוד שלה כצורה של, ידי, של, של, של הקמתה מעפרה כן? שזה דבר מאוד משמעותי בוודאי בעולם הפרמודרני שמאמין אולי גם אנחנו כאלה שידיעה היא פעולה כן? אלא גם בתומר דבורה ספר המוסר הקבלי הראשון זאת אומרת שהוא כולו קבלי הראשון רמק אומר שאי אפשר לאדם אלא לפעול, זאת אומרת ראוי לו לא לאדם, סליחה, לפעול בצורתו של האל. זאת אומרת לא מספיק שגופנו באיזשהו אופן הוא בסוד הצורה העליונה, הרי שאנחנו צריכים גם לפעול בסוד הצורה העליונה, כן? איך אנחנו צריכים להרגיל את עצמנו במידותיו של הקדוש ברוך הוא. וזה, אני פה מדלג לצערי על טקסט נפלא. ואת זה אנחנו יכולים לעשות באמצעות להרגיל את עצמנו במידת המלכות והנה אומר לנו הרמק שמה זה אומר להזדהות ולהרגיל את עצמנו במידת המלכות ותשמעו את הצליל מידת המלכות אל תחשבו קבלית מדי מה זה להיות במידה של מלכות להגלות את עצמך ממקום למקום לשם שמיים ורק כך תעשה מרכבה אל השכינה הגולה ואת זה רמק מציע לנו לעשות ממש וככה הוא גם נהג כן להוציא את עצמך ממקום הנוחות שלך ולגלות כמוה אפשר אולי כי אני מניח שאני צריך לסיים אכן אפילו בטוח בזה אה, להשאיר את זה כשאלה מה זה לחכות למה אנחנו צריכים ברגע של נוחות לחכות גלות איזה דיספוזיציה זאת חביר הפדאיה למשל הציע זו דרך לאבד טראומה ואני חושב שזאת תוצאה מופלאה כן לאנשים שהם עמוק בתוך טראומה אבל אפשר לדבר פה גם על דיספוזיציה כעמדה עקרונית כלפי ההוויה כן? כדי שתוכל לעמוד ולהיות קשוב לכל המדוכאים כולם כן? אתה צריך לשים את עצמך במקום הגלות במקום של העוני וכך לפתוח את עצמך לאפשרות להתמלא מחדש אני אעצור כאן ו... ותודה על ההקשבה וחנוכה שמח שנדע לשפוך אור, להרבות אור. תודה, תודה רבה אסף על הרצאה שאפשר לומר אין רלוונטית ממנה, כל כך הרבה משפטים שאמרת מהדהדים, כמו שאמרת, איך אפשר לפעול בעולם השבור ומה צריכים לעשות מבקשי התיקון היום, ובלי הקדמות מיותרות נעבור לתרצה בתקווה שעכשיו נחווה את התיקון. אני ממש מקווה שאתם שומעים אותי טוב. בינתיים טוב מאוד. כן, אז אני מקווה שזה יעבוד. ואני אגיד, באמת, יש כמה דברים שהתכוונתי לדבר עליהם ואסף נגע בהם, וכמה דברים שאני מקווה להזכיר ואולי מכיוון אחר, כמו לך דודי. וככה, אסף ואני כבר באמת יותר מעשור איכשהו <laughs> תמיד מהדהדים בסוף בצורות מעניינות, וזה תמיד מעניין לגלות איך זה קורה. Uh, אז, אז מה, ש... מה שאני רציתי לעשות הערב זה לחשוב על שאלת ההיסטוריוגרפיה uh, כשאלה עקרונית. Uh, אולי אני, אני אקפוץ, uh, אנחנו תכף נחזור לבית יוסף, אבל להגיד ש... שהשאלה איך אנחנו מספרים לעצמנו על מה שקורה לנו, היא שאלה מאוד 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 חשובה, ואני חושבת שהיא שאלה מהותית שאנחנו צריכים לתת עליה את הדעת עכשיו, גם בזמן אמת, כשאנחנו בתוך חוויות מורכבות. ובוודאי שגם uh, בפרספקטיבה, uh, ואני חושבת שגם אחד הדברים שקורים עכשיו הוא שאנחנו מספרים לעצמנו סיפורי עבר uh, מחדש uh, בתוך, ה בתוך הסיטואציה, וזה נכון גם לגבי סיפורי עבר רחוק, כמו הסיפור של חנוכה, ומה אנחנו עושים איתו כרגע, וגם uh, סיפורי עבר uh, קרוב יותר כמו צפת, וגם דברים ממש קרובים יותר, אם זה מלחמת יום כיפור או שאלות אחרות, אז uh, אני בעצם רוצה לחשוב קצת על היסטוריוגרפיה. שזו תמיד השאלה שאנשים שחוקרים דברים שקשורים להיסטוריה ועידנים שונים, שאלות שאנחנו הולכים איתם, אבל אני חושבת שיש עכשיו איזה, איזה מבט אחר על זה, ואני רוצה להשתמש במקומות שבהם חכמי צפת מדברים על היסטוריוגרפיה של עצמם, כן? איך הם חושבים היסטוריוגרפיה, בשביל להעיר כמה נקודות לגבי השאלה העקרונית הזאת, שאני חושבת שהיא מאוד משמעותית למקום שאנחנו נמצאים בתוכו. אולי אני אוסיף עוד משפט ואגיד שזה תמיד נכון. זאת אומרת, גם, גם בזמנים פחות דרמטיים, השאלה של איך אנחנו מספרים לעצמנו על אירועים שקורים היא שאלה משמעותית, אבל אני חושבת שגם בהקשר של ההיסטוריוגרפיה וגם בהקשרים אחרים, יש משהו בעוצמה של הימים האלה ובטלטלה הממשית והרגשית שהם יוצרים, שהיא גורמת לנו לא לקחת דברים כמובן מאליו ולתת איזה סוג אחר של מחשבה. Eh, לדברים שבדרך כלל עוברים לידינו, eh, אנשים הם תמיד חלק מהיסטוריה, אבל רוב הזמן אנחנו לא מרגישים חלק מהיסטוריה, אנחנו, כן, צריך איזו פרספקטיבה eh, בשביל לספר את זה לעצמנו מרחוק, ועכשיו כולנו יודעים שאנחנו חיים eh, בחיים היסטוריים, eh, וזה משהו, אני ככה אומרת את זה וחושבת על איזה שיחה שהייתה לי עם בני נוער לפני איזה חודש וחצי, eh, ואמרתי להם, eh, תחשבו, בעוד איקס eh, עשורים הנכדים שלכם יבקשו מכם לספר להם לפני הבגרות בהיסטוריה, מה עשיתם בזמן של המלחמה? <אח> מה, מה אתם רוצים שהתשובה תהיה, כן? אז, אז פתאום, וזה ככה נורא תפס אותם, ילדים בני 15-16, וזה גרם לי לחשוב באמת על המקום הזה, ש שזה תמיד נכון. זאת אומרת, זה לא, זה לא נכון רק באירועים כאלה, אבל אירוע כזה מאפשר אפילו לילדים להבין מה זה היסטוריה. אז ככה, הכנסתי לתוך השקופית הזאת, שמולנו כמה שאלות שהן לא השאלות אולי הקלאסיות, אבל אני חושבת שחשוב לשים אותן על השולחן. שאלה אחת היא, מה קורה? מה קורה לי, מה קורה לנו, מה קורה בעולם, מה קורה לאחרים? שאלה אחרת היא שאלת ההקשר, שאנחנו ככה מאוד צינים כלפי זה בשבועות האחרונים, וכמובן שאי אפשר להתעלם מהבעיה המוסרית. ו... אמירות ההקשר שנשמעו אה, בזמן האחרון, אבל בו זמנית אי אפשר שלא להתייחס לעובדה שתמיד יש הקשר. זאת אומרת, השאלה איזה הקשר אנחנו מציגים ומה אנחנו אומרים על הקשר, היא שאלה שיש לה הרבה השלכות מוסריות ויש לה הרבה השלכות לגבי ראיית העולם ההיסטורית שלנו, אבל תמיד יש הקשר. אה, אה, אנחנו, אנחנו לא יכולים אה, לדבר על שום דבר היסטורי בלי זה. וגם יש את שאלת הסיפור. איך האירועים השונים, עם ההקשר, יוצרים בעצם איזשהו סיפור. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להסתכל על כמה מקורות, יש אינסוף אה, באמת כמויות מאוד מאוד גדולות של מקורות, אבל כמה מקורות, בעיקר רבי יוסף קארו, אבל לא רק, אה, שמדברים היסטוריה אה, בתוך צפת. אה, ואני רוצה מתוך זה ככה לחשוב קצת על, על שאלת ההיסטוריוגרפיה. אז, אה, אז המקור שכבר הסתכלנו עליו קודם, אה, הוא באמת ההתחלה של ההקדמה לבית יוסף. שבה רבי יוסף קארו נותן ציור היסטורי מאוד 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 רחב בתור הסבר לצורך לכתוב ספר הלכה. אז יש משהו במבט הענקי הזה, כן, שחוזר לבריאת העולם ולמתן תורה בשביל להסביר את הצורך כרגע, הקונקרטי, בארגון ידע מחודש, שזה, שזה החלק השני של הפסקה פה ואני ככה רצה את זה, Uh, אני חושבת שזה מאוד מעניין לשים לב לזה, וגם uh, להגדרה הזאת שממנה לקחתי את הכותרת של ההרצאה, uh, uh, שיש לנו מצד אחד איזה באמת uh, בריאת העולם לתכלית האדם, ומתוכו איזה מין פירמידה כזאת שבראשה, וזה בעקבות הרמב״ם, ועסקתי uh, בזה בשנים האחרונות, uh, uh, כן, משה רבנו כאיזה דגם אידיאלי של בן אדם, של המין האנושי, יוצר איזה חיבור כזה, כן, בין שמיים וארץ, שאמור להיות אידיאלי, אבל אז יש לנו צרות, צרועות, חופות וצרות, שיוצרות שבר אינטלקטואלי, כן, ועבדה חוכמת חכמה, וזה חוזר כבר לנבואות הפורענות. ומתוך זה אנחנו נמצאים באיזושהי מצוקה ספרותית, שבעצם הוא אחד הדברים שרבי יוסף קארו בא לפתור, כמובן, ואסף קצת רמז לזה בתוך שאלות פוליטיות ובתוך הקשרים פוליטיים חשובים מאוד, ש שאני לא אעסוק בהם עכשיו, אבל אמ, בהחלט הם חלק מהתמונה. אסף כבר הזכיר את הספר הזה של נונו. של פרופסור אבנון מרז קרקוצקין, שאני חושבת שנורא חשוב להזכיר אותו, אם אנחנו מדברים על היסטוריוגרפיה וצפת. ו ואני ככה רק צילמתי איזה חצי עמוד אחד מה מהחלקים הראשונים של הספר, אבל בעצם הספר הבאמת חשוב הזה שיצא לפני שנה, אני חושבת בערך, שנתיים כבר, לא יודעת, אני... החודשים מתערבבים, בעצם מדבר על שאלה מאוד מאוד מעניינת ומאוד מאוד חשובה. של האופן שבו אנשי צפת מספרים את הסיפור של עצמם בתוך ההיסטוריה היהודית ומצביע בצורה מאוד מאוד מעניינת שהנקודה שאליה הם חוזרים ואנחנו ראינו קצת דוגמאות לזה בדברים של אסף קודם היא הסיפור של המשנה של תקופת התנאים בין אם זה הזוהר ובין אם זה המשנה כולם דמויות תנאיות מבחינתם וכמו שפה בפסקה כן הוא מדבר על זה Uh, שה, שהדיבור הוא דיבור על המצב של אחרי גלות, אחרי חורבן, uh, ובעצם על uh, נוכחות בארץ ישראל שנתפסת, ואנחנו תכף נראה את זה, כאיזשהו מימוש של uh, איזשהו חלק מתוך uh, סוג מסוים של גאולה, אני אומרת ככה מאוד מאוד בזהירות, uh, אבל uh, מתוך מחשבה שהיא לא uh, המשך של ספר יהושע, uh, כמו השיחה התנ"כית, שחלק מאוד מאוד גדול מההיסטוריוגרפיה הציונית חוזר אליו, אלא דווקא, דווקא תקופת המשנה. כן, אז הכותרת הזאת של תודעת משנה ותודעת מקרא, צפת והתרבות הציונית, בעצם העבודה הבאמת חשובה הזאת חוזרת לכפילות הזאת ושמה את האצבע. גם על הבחירות ההיסטוריוגרפיות במאה ה-16, וגם מה קורה איתם בעת המודרנית, ועל השאלה איפה הזיכרון של צפת נמצא בתוך השיחה שלנו, ומה אנחנו עושים עם המקום של העלייה הצפתית, המשמעותית, ההתיישבות המשמעותית בצפת בראשית העת החדשה, כשאנחנו מספרים את הסיפור של ההיסטוריה שלנו בארץ ישראל, זאת נקודה מאוד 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 חשובה ומשמעותית. אני ככה רוצה להדגים אה, ב בשתי דוגמאות קטנות אה, שאלות אה, מתוך אבקת רוכל, שזה שוט של רבי יוסף קארו, אה, שהוא מדבר על היסטוריוגרפיה של השנים שלפניו. אה, הוא משתמש פה אה, בסיפור אחד לגבי ה אה, הכתובה אה, ובסיפור אחר לגבי ירושה, אה, בהנחה שה... המשמעות של מה שאנחנו יודעים, שזה זמן הגירוש, בקרוב אפשר להניח, כן? בקרוב שהיו מדוללים. היא חזקה שכתובתה מועטת ביותר. זאת אומרת, מה שאנחנו יודעים או משערים על הזמן ההיסטורי, הוא משתמש בזה כנתון משפטי, אוקיי? וגם פה יש פה שאלה על מה היה צריך, האם צריך להעיד, ומה, ומה בהקשר הזה של הירושה. אז הוא אומר, לא כל הזמנים שווים, שהרי בזמן הזה שעברו עלינו כמה גירושים והתהלכנו מגוי אל גוי, ממלכה אל עם אחר, כן, וזה הרמז לפסוק. שוב, הוא משתמש בזה כ כנתון משפטי. אני, אני רגע רוצה לומר בסוגריים או לא בסוגריים, שכשאנחנו מדברים על רבי יוסף קארו, אם אנחנו מדברים על הגירוש כגירוש ספרד, כטראומה, או גירוש ספרד ופורטוגל, כהטראומה, אז אנחנו מדברים על מישהו שלא חווה אותם כמבוגר, אלא היה ילד, uh, המשפחה שלו כנראה כבר עזבה את ספרד לפני כן, uh, הייתה בפורטוגל באיזשהו זמן והגיעה לאימפריה העות'מאנית, אבל הוא לא חווה, uh, ואנחנו גם יודעים גם על אחרים, uh, אנחנו רואים לזה ניצנים בשו"תים אחרים, גם כן בערך, בערך מאותה תקופה, אנשים שאומרים, אני גורשתי כילד, אני לא יודע בדיוק מה קורה בספרד, או uh, האמירה הזאת, שהיא אמירה קצת מרוחקת. Um, ובו זמנית אני ככה כל החודשים האחרונים מפעם לפעם חוזרת לשיחה שהייתה לי עם פרופסור חביבה פדיה בערב השקה שהיה לספר של, של הספר שדיברנו עליו קודם, וככה באיזה שיחת מסדרון היא אמרה לי, אנשים לא זוכרים שטראומה זה לא רק הדברים הרעים. ככה, וזה, וזה משפט שככה אני, אני הולכת איתו בחודשיים האחרונים, ואנחנו קרובים מדי בשביל לדעת לאן זה ייקח אותנו. אבל ההבנה שהכוחות של... ש, שכשיש איזושהי התנגשות, אז יוצאים כל מיני דברים שחלקם הם סבל היום, וחלקם הם, הם כוחות יצירתיים, כמו שאנחנו רואים אה, בצפת של המאה ה-16, אה, אנחנו יכולים רק אה, לקוות ולייחל, ו, וגם להבין שלפעמים באמת זה אולי... הילדים יכולים, או, או אנשים שכן, שהם קצת אה, מסיפור אחר, אבל, אבל זה גם משהו שאני חושבת שיש לו ערך אה, לשאת אותו איתנו. אה, אה, שאנחנו אה, ככה עמוק בפנים. אה, ו, ועם האמירה הזאת אני רוצה אה, ללכת לסימן הראשון בשו"ת אבקת רוחל, שוב אה, של רבי יוסף קארו, אה, שהוא אה, מתאר איזה שהוא ציור מאוד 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 אידיאלי. עכשיו צריך לומר שמבחינה משפטית מבחינת הדיון שבתוך השו"ת, המטרה של השו"ת הזה היא לדון בשאלה האם תלמידי חכמים כן או לא צריכים לשלם מה אבל בכל מקרה, אני חושבת שזה טקסט eh, חשוב, הוא גם ככה, משתמשים בו הרבה, eh, ואני חושבת שמאוד מאוד מעניין eh, לקרוא שוב איך, איך האנשים האלה שהרגע קראנו, שהם מדולדלים, וצרות, חופות וצרות וכולי וכולי, איך ביד השנייה, אותו רבי יוסף קארו, כן, אולי היחיד שחתום על הטקסט הזה, אבל הוא אחד החתומים עליו, eh, כותב ככה, שימו ריב את ריב השם, והאיתנים מוסדי ארץ, קינת דודי לך אומו, קרם היה לידידי בקרן בן שמן. כי כאשר ראה השם עוני עמו ישראל, אשר היה זה קרוב ל-1500 שנה, נדחו מעל אדמתם, מגוי אל גוי, מממלכה אל עם אחר. כן, אותו פסוק. וכמה גירושים וכמה שמדות, זכר להם ברית אבותם. ושב את שבותם, וקיבצם מאפסי הארץ, אחד מעיר ושניים ממשפחה אל ארץ הצבי. ונתיישבו בעיר צפת, תיבנה ותיכונן במהרה בימינו. צבי לכל הארצות. כן, זה הפסוק, ש... המשפט שהשתמשנו בו, גם לכותרת של הערב הזה. והיו פרנסיה ומנהיגיה המתנהגים כהוגן לשאת במסע העם, העניים והעמיונים ולומדי התורה, ואז פה נכנס הסיפור שלה, אה, של המיסים. אני קופצת. ובכן, היה כרם השם בית ישראל, יפה, הכנעים, פרחה גפן, אין עץ צוהר אמונים, ראשי ישיבות ותלמידיהם לומדים על תילם, ואין שטן, ואין פה גרה, וכולי. Uh, וכן, ואני ככה קופצת לסוף מה שציטטתי פה, זה לא סוף הטקסט. Uh, uh, כן, קרן חמד, נעולה משם תצא תורה, ואורה לכל תפוצות הגולה, גולה על ראשה, ושבעת נרותיה מאירות אל עבר פניה. זה מה uh, הפטרה שבזכריה של חנוכה, שזה גם המקור לסמל של מדינת ישראל, כן? של, ה, uh, של המנורה עם הגולה uh, על ראשה וה, והזיתים uh, בצדדים, אבל יש לו פה איזו תמונה מאוד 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 אידיאלית. אז עם כל ההסתייגויות והזהירות וההקשר וכולי וכולי, אני חושבת שמאוד חשוב, וזה משהו כללי לגבי צפת וההיסטוריוגרפיה של צפת, שאנחנו רואים את הדברים האלה אה, משמשים בו זמנית, וזה בהחלט אה, חוזר גם לדברים שאסף דיבר עליהם, של איזו תחושה שמצד אחד שבר איום ונורא, ומצד שני איזו הזדמנות אה, שיש בה איזו התממשות גם של הרבה מאוד נבואות, ואנחנו נמשיך ונראה את זה בטקסטים עוד יותר... אה, חדים בהקשר הזה, ואנחנו רואים, ו, ולנו יש פרספקטיבה של 500 שנה, ושוב, וגם הבליעה הזאת, ולכן התחלתי מה, מהספר של נונו, של אמנון מרס קורקוצקין, ההתעלמות הזאת בסיפור שאנחנו רגילים לספר לעצמנו היום, אבל אנחנו רואים שהשפה הזאת, שאולי אנחנו רגילים לשמוע אותה כשפה ציונית או, או, או מאוד חדשה, בעצם כבר נמצאת, כבר נמצאת בצפת. אז הפסקה הבאה שאני רוצה להראות, וגם את זה אסף הזכיר, היא הפתיחה למסמך של הסמיכה. וגם פה, אני לא אדבר על זה בהרחבה, בגיליון הזה שיצא עכשיו על צפת, אז יש איזה מאמר קטן שלי גם על הסיפור הזה, של הניסיון לחדש את הסמיכה ב-1538. עכשיו אני רק רוצה שוב להסתכל רק על ה... רק על התיאור ההיסטורי. Uh, uh והתיאור ההיסטורי uh, שמנסה להסביר למה אנחנו צריכים עכשיו שמיכה, uh, הוא מאוד מאוד מעניין. אין עם אחד, עם השם, אלה ממלכת כהנים וגוי קדוש, נסח מראש מקדמי הארץ, אליו גוי מדרוש, מדרושו, מנן ופרחי, מנן ופרחי, שופטים ושוטרים, ערודים בעם לתפילה ולשם ול... חלפו חוק. אף השם בעמו, ויפרץ בפני פרץ, עין מלך וצר גיבוע מחמתה של תורה, אסף אותם הוא חכם חרשים ונבון לחל. נמוקו בעווננו, כי רבו, ויהי עם השם אלה מפוזר ומפורד. כולנו כצאן טעינו, איש לדרכו פנינו, ועווננו רבו למעלה ראש, מדי יום ביומו נפלה עטרת ראשנו. נזרנו, עד נביא מורץ. והם נכנסים פה לסיפור הספציפי ש... שקשור גם לשמיכה, ואני לא אק... ואתה... תרצה, אני שנייה כותב אותך, רק תזכור, תנסי לסיים תוך שלוש-ארבע דקות. נמשיך. תרצה תמשיכי. אתם אותי? אני קולטת ש... כן, יש לנו בעיית קליטה שוב. זהו? אני צריכה שתגידו לי אם אתם... שומעים אותך מקוטעת, יאללה. מה קורה? אז מה? אני רואה שזה שוב לא מסתדר שומעת אותנו? בכל אופן, אנחנו נצטרך כבר לעבור להרצאה הבאה. תרצה? אתם שומעים אותי? אני שומעת אתכם, נראה לי, כרגיל. כן, אבל היה מאוד מקוטע בדקות האחרונות. טוב. השאלה אם את יכולה... מה אתה ל... רוצה לעשות? אני ל... החלפתי ל... עכשיו שוב רשת, אני אנסה לסכם ו... זה דבר דברי סיכון, כן? כי אנחנו כבר באיחור. Okay. אוקיי, אז, אז אני, אני רק אגיד ש... מה ש... ש... שאני מדלגת עליו עכשיו הוא בעצם המקורות בנביא, למשפטים שבהם חכמי צפת בוחרים לתאר את עצמם בתוך הרגע הזה כשהם מנסים לחדש את הסביכה, והמקור האחרון שרציתי להתייחס אליו הוא לך דודי, שאסף כבר דיבר עליו, אבל אני חושבת שנורא נורא חשוב אה, להסתכל עליו גם כתיאור אה, של מחשבה על היסטוריה, אה, ומחשבה על אה, הרגע הזה שהוא חזרה לכל נבואות נביא, ישעיהו, לכל נבואות הנחמה של ישעיהו, בתור משהו שקורה במציאות, בתור משהו שאנחנו יוצאים עכשיו בתוך השטח אה, ו, וחושבים עליו. כש... ולא ראינו את זה עכשיו, אבל בתוך המסמך של השמיכה אנחנו רואים שמדברים במשפטים, שמשפטים בנביא על ירושלים, הם מדברים על צפת. והמחשבה הזאת שצפת שלהם היא התגשמות החלום על ירושלים, היא מחשבה שזורקת לאיזה סוג היסטורית. נמצאים בו עכשיו, שאנחנו בעצם לחשוב איך אנחנו מספרים על עצמנו, איך אנחנו מספרים את עצמנו, אני חושבת שיש גם עידוד לשאוף Eh, לשאוב מתוך אנשים במאה ה-16, שלנו נראית מאוד מורכבת וקשה, אבל חווים את עצמם eh, eh, כהתגשמות eh, של פלא כזה, וגם אם 500 שנה אחר כך, מה, מה זה בעצם אומר על המחשבות שלנו על עצמנו, אני חושבת שהשאלות האלה יכולות לתת eh, כל מיני נקודות מבט שונות שיכולות להיות בעלות ערך, ואני עוצרת כאן. אז סליחה על כל הבעיות הטכניות שאני לא מבינה, ו... שנזכה לבשרות טובות. אמן, אמן. טוב, תודה, תרצה, וכמו שאמרתי, אנחנו נעבור להרצאה השלישית, ואחר כך ננסה להקדיש זמן לכמה שאלות. אז הדוברת האחרונה שלנו היא דוקטור מיכל בן יעקב, בניגוד לאסף ותרצה שמתעסקים בעת החדשה המוקדמת, המחקרים של מיכל מוקדשים יותר למאות ה-19 וה-20, בדגש על יהודי צפון אפריקה, יהודי ארץ ישראל, ומיכל לימדה במכללת את פרטה, כיום היא במכון לחקר השואה באוניברסיטת בר אילן. מיכל תדבר באמת על, על, על התקופה שהיא מתמחה במאה ה-19, כותרת הרצאתה: צפת במאה ה-19, צמיחה מתוך המצוקה. מיכל, בבקשה. מיכל, את רוצה לשתף משהו? מיכל, את במיוט. ‫שיאן מיוט. ‫סליחה, נקווה ש... עכשיו שומעים. ‫אוקיי, יופי. אז אני מקווה גם שאנחנו נתגבר על כל הבעיות הטכניות שלא יחזור לנו. ערב טוב וחנוכה שמח. לא קל בימים אלה להתמקד בחקר צפת עניה ה-19 לאור החיים המורכבים שלנו, וההרצאה הזו דווקא הציבה בפניי אתגר לחפש את הרוח מן המיצר, כשמו של המיזם של יד בן סביב מכון בן סביב. צפת, כפי ששמענו, הוא סמל של הרוח ושל התקופה. מיכל, רק, את לא במצב תצוגה, אם את רוצה להעביר את המצגת במצב תצוגה. לא יודעת איך להעביר, יש לך למטה עכשיו זה עבר או לא? לא, יש למטה, את רואה לשונית כזאת, אז האייקון הכי שמאלי לא, מיכל, זה כמו שעשינו לפני זה, תעשי סטופ שייר ואז תעברי למסך שרואים את ה... כשאת עושה שייר מחדש, תעברי למסך השלם, בדיוק זה מה שעשיתי, וזה לא... לא נורא. עכשיו זה התקדם? לא. אנחנו פשוט לא, זה לא במצב תצוגה, אז רואים את השקופית קטנה קצת. יש שם למטה, בצד שמאל... כמובן, ניסינו כל זה... עכשיו זה עבר? כן. כן, מצוין. מבקשת סליחה מכולם, עשינו... ניסוי מקדים, אבל no, לא no. על אוקיי. Okay. עכשיו, uh, הוא הקוסמה של הרוח ושל התקווה. ומה עם החומר? מה קבע המציאות היש... החיים? בצפת מטושטשת הקו המפריד בין הרוח לבין החומר, אם בכלל ניתן להפריד בין האגדה לבין המציאות ההיסטורית. אגדות צפת ‫הן רבות, וסיפורי הנובעים ממעיינות הקבלה של המאה ה-16, ‫המרתקת, כפי ששמענו, זה עתה מד"ר תרצה קלמן ‫וד"ר אסף תמרי. כמו גם סיפורים הממשיכים בתקופות שדורות לאחר מכן, שקיבלו את ההשראה מהתפיסה של צפת. גם במאה ה-19, סיפוריהם של זקני צפת והמציאות משולבים זה וזה. תקוות בעידן של משברים ואסונות. בהרצאה הזו, אני מבקשת להתקדם, להתמקד במציאות הדמוגרפית שעושפה במאה ה-19, באסונות שפקדו את היישוב היהודי, אסונות בידי אדם והטבע, ולאור הרוח, האמונה והתקווה, או ליתר דיוק, הרוח ומיצר גם יחד. בסיפורי צפת לא מדובר על שני כתבים של רוח ושל חומר, וגם לא על שני הפכים של הרס ובריחה, אלא על פסיפס של חיים מורכבים, כפי שהם נתפסים על ידי תושבי, תושביה. כך טען פרופסור אלי יסיף בספרו המרתק על צפת במאה ה-16, אגדות צפת חיים ופנטזיה בעיר המקובלים, וכך אני טוענת באשר להתפתחות היישוב היהודי של העיר במאה ה-19. לאחר תקופה של פריחה רוחנית וחומרית במאה ה-16 ובמאה ה-17, דעך היישוב היהודי בעיר. אך ברבע האחרון של המאה ה-18 שוב החל לפרוח ולזרום עליה היהודים. מערבים מוגרמים עולים מצפון אפריקה, ספרדים מטורקיה ומהבלקנים, חסידים מתלמידי בעל השם טוב במזרח אירופה, ומתחילת המאה ה-19 גם פרושים תלמידי הגרא מליטא החלו להגיע. קצב הגידול של היישוב היהודי לא היה אחיד ולא יציב. סליחה. לא היה אחיד ולא יציב. לא בהיקף גלי העלייה ולא בתנאים ששררו בעיר, והביאו לתנודות החדות במספר היהודים בצבא. מחד גיסא, גלי העלייה תורמו לגידול היישוב היהודי. מאידך גיסא, שיעורי התמותה היו גבוהים מאוד, מחלות ומגפות קשות התפשטו בתנאים תברואתיים ירודים, והתנכלויות בידי ערביי הסביבה ואסונות טבע פגעו פגעו קשות בצבא. רבים הם עזבו את העיר בשל הנסיבות. לצפת, עכשיו עבר? תודה. לצפת, מקום מיוחד בתודעתם של הספרדים והאשכנזים גם יחד, המאמינים בגאולה הקריבה לבוא מהגליל. בעודן מחוץ לארץ שרו על צפת במיוחד במגרב, שמעו עליה מפי שדרים שפקדו את קהילותיהם, ותרמו למענה בעין יפה. כל אלה משכו רבים להגיע לצפת ולהתיישב בה, המקום המוכר להם, החביב עליהם. יחד עם הארגל למקומות הקדושים, מושבו של הארי, מקום הציון, של רבי שמעון בר יוחאי במירון הסמוך לקברי הצדיקים הרבים שבסביבה היו תנאים כלכליים פוליטיים וחברתיים בצפת נוחים יחסית לערי הקודש האחרות. למרות מצבם הכלכלי של יהודי צפת שהיה לא, לא שפיר לרוב הזמן יוקר המחיה היה נמוך יחסית והתקיימו אפשרויות פרנסה יותר מאשר בירושלים למשל. קשרים כלכליים הדוקים נרקמו בין העיר ובין העורף הכפרי הרחב. יהודים יצאו לכפרים הערביים בעונת החליבה באביב ויצרו, ויצרו את הגבינה הצפתית הידועה. וערביי הצביבה הביאו את החיטה לטחינה אצל היהודים בצפת והשוק המרכזי היה תוסס. בעשור הראשון של המאה ה-19 נעמדה האוכלוסייה בעיר כ-5,500 תושבים, כמחציתם יהודים, ורובם השתייכו אה, לקהל הספרדי. במשך התקופה השתנו לא רק מספר היהודים אלא גם ההרכב העדתי של היישוב היהודי. הצגת נתונים הדמוגרפיים בעייתית ומורכבת. ומורכבת, לא רק בשל התנודות החדות, אלא גם בשל גיוון המקורות, טבעם, אופן הסבירה והמטרות. למשל, מי נסבר? נפשות, גברים, בתים, ואיך הופכים לאיזשהו מספר. ‫אחיד לאורך הטבלה. מי ספר אותם? האם על מנת להגדיל את התרומות מחוץ לארץ? האם להצדיק פעילות מיסיונרית? האם המספרים נבדקו ונרשמו ‫מתוך היכרות אישית ובדיקה אישית, או פי תיאורים שנמסרו הלאה? לשנת 1800, למשל, יש אומדנים הנעים בין 600 יהודים, במאמרו של שרמן ליבר בקתדרה 46, לפני כארבע ‫ארבע שנים, תשמ"ח, ועד לארבעת אלפים של יצחק בן צפי. כאן רק כמה אומדנים נקודתיים להתרשמות. בשנים 1812 עד 15', מגיפה איומה עשתה שמות בתושבי, בתושבים בגליל. רבים חלו ומתו, אחרים ברחו לכפרים כדי להתחמק מה, מהסכנות ושמו על עצמם הסגר. מחלות ומגפות השתוללו גם בשנות ה-20, ‫ללא כל סיוע רפואי כמעט. אך שנות ה-30 היו, סוער, היו סוערות במיוחד, כמו גם התנודות בגודל האוכלוסייה. המצב הפוליטי, או כפועל יוצא מכך המצב הביטחוני, לא היה יציב. אסונות הפורעניות פקדו את יהודי צפת, ובו זמנית, עם הגעתם של עולים חדשים רבים. בשנת 1834, בעקבות שינויים שניסה השלטון המצרי החדש להנחיל, התנכלו ביהודי העיר בדואים שמרדו נגד מוחמד עלי. כמו גם הדרוזים ב-1838. גשמים עזים ושלג כבד בשנים שונות ערערו את יסודות בתי הרובע היהודי, וחלקם קורסו. השבר הגדול בה הידיעה ירה בכ"ד בטבת תקצ"ז, הראשון בינואר 1837. בשעת אחר צהריים, כאשר רעידת אדמה רבת עוצמה פקדה את הגליל. משערים שבצפת עוצמה הייתה סביב לשבע בסולם ריכטר, ונוכל להשוות את זה עם רעידת האדמה שאירעה רק לפני שלושה חודשים במרוקו, שנאמד ב-6.8 בסולם. מקומו של הרובע היהודי בחלק הצפון-מערבי של העיר, בחלק התלוז של ההר, גרם לפגיעה קשה יותר בקרב היהודים מיישר ברובעים המוסלמים שבשיפוליו המתונים בחלק הדרומי והמזרחי. צפיפות הבנייה ברובע היהודי עם סמטאות צרות מחוברות זו לזו במדרגות, בתים דו-קומתיים עשויים אבן, לעומת הבתים החד-קומתיים עשויים חומרים קלים ברובעים המוסלמים, כלומר גם הם למספר גבוה יותר. של הרוגים בקרב היהודים. יתרה מכך, מיקום הרובע היהודי, ויתרה אה, אה, מכך, מיקום הרובע הספרדי במורד ההר ומפלות צלעים ומבנים העליונים שהקורסו מעליו, נהרגו ספרדים רבים יותר מאשר אשכנזים, והפגיעות בהם היו קשות יותר בנפש וברכוש. חלק מהשטח, uh, uh, מהרובע הספרדי, התדרדר אל תוך הבית העלמין, ובתים uh, נקברו, uh, נקברו ונעלמו. תיאורים בני התקופה מצביעים על כך כשלמעלה ממחצית האוכלוסייה היהודית נספתה, ורבים נפגעו. אחרים נטשו את העיר. על פי מפקד uh, מפורט ואמין שנערך ביוזמת משה מנטפיורי בקרב היהודים בשנת 1839, שנתיים לאחר הרש, וכאן המפקד שנערך עשר שנים לאחר מכן, כי לא ניתן לסרוק את המפקד הראשון, אבל להתרשם מהכירות והמבנה ב-1839 מנתה האוכלוסייה היהודית 1,282 נפש בלבד, מהם כ-55 ספרדים ו-45 אשכנזים. בחלוף עשור, בחלוף שני עשורים, חזר היישוב היהודי בעיר לגודלו טרם הרש, וכאן הרשימה לדוגמה של תפרש ט"ו, 1855, של האלמנות בעיר, בקהילה הספרדית בעיר, ושוקמו בתי uh, כנסת ובתי קברות, בתי מדרשות. האם זו התאוששות מהירה או איטית? קשה להעריך בתנאים התעבורתיים הקשים ובתקופה של תהפוכות פוליטיות בגליל, בארץ ובמרחב כולו, שהשפיעו על גלי העלייה. ברוב, ברוב של הנתונים, ברור, סליחה, ברור מהנתונים ומהבנייה המואצת ברוב היהודי כי היישוב היהודי המשיך לגדול, אך באיטיות יחסית בהשוואה לקצב הגידול בערי הקודש האחרים והוא גם בהתאם לצפת עצמו קודם הראש. למרות Uh, למרות הקשר הדתי העמוק uh, לצפת, צפת כבר לא היה היעד המועדף uh, uh, בעבור העולים, ובמיוחד לא לעולים מארצות האסלאם, צפון אפריקה, אגן הים התיכון והמזרח התיכון. היחס בין שיעור האשכנזים בעיר ובין שיעור הספרדים בה השתנה. וירד שיעורם של הספרדים ובני עדה, בני השונות שנכללו בקהל הספרדים לכ-30 אחוז, וטיפס שיעור האשכנזים לכ-70 אחוז. על שינויים ברובע היהודי וחלוקה לרובע הספרדי והאשכנזי, ראו את מאמר קצר בגיליון החדש שבעצם המושב הזה בא להשיק, שטיוצא כבר הזכיר אותה. התחזקות הקהילה החסידית בעיר ברבע האחרון של המאה ה-19, ובין הית, בין היתר, בלמה גם התפתחותם של מוסדות הציונים החדשים, למרות הקשרים האדוקים של יהודי העיר לבין היישובים החקלאיים הציוניים באזור. דרכי התחבורה, ואף אמצעי התחבורה, איחרו להגיע לבירת הגליל, ועדיין נסעו שעות על גבי חמורים, ‫בין צפת לטבריה וחיפה, וכמובן בין צפת למירון, איתה נמשך הקשר ההדוק. כלכלה המסורתית, הן בעיר והן בעורף החקלאי, כבר לא יכלה uh, להתמודד עם המודרניזציה. עד פרוץ מלחמת העולם הראשונה, 1914, ‫התגוררו בעיר כ-7,500 יהודים, יותר מחצית תושבי העיר. בימי המלחמה שוב פקדו אסונות את צבא, פגיעות טבע ומעשה ידי אדם. גברים גויסו לצבא העות'מאנית ואחרים גורשו על ידי השלטונות. מכת הרבה רב ומגיפה גבע, גבעו קורבנות רבים מאוד. התמיכה הכספית מחוץ לארץ פסקה לחלוטין. במשפחות רבות נשארו רעבות וללא פרנסה. אחרים עזבו את העיר מכורך הנסיבות. שוב, פחתה אוכלוסייה יהודית לכתובי מחצית מספרם של היהודים שהיו ערב המלחמה. כיצד התמודדו יהודי צפת עם האסונות? ובעצם זאת השאלה של ההרצאה, עם איך הם התמודדו עם האסונות, האיסורים והמצוקה. אני עוד בראשית הבירור בשאלה, ועוד הדים מהחדשות באוזניי, אך לעניות דעתי האסונות אלה לא שברו את רוח האמונה, גם לא, גם לא פנו כלכם אה, למקומות מגורים אחרים ולא נשארו בצפת. גם לא נראה לי שצמחה רוח חדשה. אלה המשיכו תקוות גדולות לעתיד מתוך אמונה איתנה בכוחה של, של הארי הקדוש, בכוחה של רבי שמעון בר יוחאי, בכוחה של הקהילה, גם אם נחלשה. לפני כ-25 שנה פרסם פרופסור צבי זוהר מאמר בני פלאטין של מלך ‫כם החיים היהודיים בארץ ישראל, על פי כתבים של חכמים ספרדים מזרחיים בארץ ישראל, 1777 עד 1849. שם התמודד עם השאלה שעמדה בפני חכמי ארץ ישראל דאז, מדוע ארץ ישראל נקנית על ידי איסורים. ובין היתר סיכם זוהר, החיים בארץ ישראל מוצגים כהזדמנות להשגת דרגה מעולה יותר של יראת שמיים וחשיפתם המיוחדת לביקורת השמימית משקפת את קרבתם הרבה למלך מלאכי המלאכים. ועוד, הישיבה בארץ ישראל בתנאי חורבן משמשת ליהודים אמצעי לביטוי זיקתם העמוקה לקודש, ובכך נכונות לשאת את הסבסבל. יהודי השלישי, ולא האחרון, השלישי שאני אסכם כאן, יהודי ארץ ישראל מצויים במעלה הרוחנית דתית גבוהה יותר מאחייהם בגולה, ולכן הם מתאימים למלא תפקיד uh, uh, קשה זה של עבד השם. התפיסותיהם של רבנים מהאליטה הרוחנית השפרדית-מזרחית בארץ אני תוהה כיצד תפסו את השכ... הסבל השכבות הרחובות, פשוטי העם בצפת, הנשים והאלמנות הרבות, שלא ביטו את מחשבותיהם בכתב, ולאו ולא דווקא הכירו את כל המקורות התורניים הכתובים? כדי לענות על השאלה, אני מציעה לבחון את מעשיהם, את הייצוג שלהם, או מה שנקרא ה-performance, כביטוי להשקפותיהם. עצם העלייה וההתיישבות דווקא בצפת מבטאים את סיקתם למקום. רבים מאלה שעזבו את העיר בשל אסון זה או אחר, או לפחות, לפחות בקרב הספרדים אותם חקרתי, חזרו עליה. גברים ונשים, נשואות ואלמנות, חמו לממש את שיבותיהם הרוחניות, לעלות בקודש. לקיים נדרים, ליהנות מזיו השכינה, ובעבורם צפת כמעט ולא נתפסה ‫כמקום ממשי, ארצי, למרות שנתקלו בבעיות של קורת גג ופרנסה. נשים במיוחד האלמנות הרבות, יצרו הזדמנויות ועסקו במגוון עבודות. הן תפרו בגדים, בירוגו גרעיני חיטה, ‫וטחנו אותם, בישלו, אפלו, כיבסו, שירתו אחרים ועוד. Uh, אם כי לעיתים קרובות גם נזקקו להחזבות נוספות מן הצדקה מקופת הקהילה. Uh, רוב רובם של הגברים עסקו במזכר גם אם הם לקחו מהקצבאות מדי שבוע או לפני חגים. בעבורם צפת היא מקום שמלה, מק, מקום קרוב יותר לשכינת אל ולרבי שמעון בר יוחאי, חוויה רוחנית שלחיים בארץ הקודש, בכלל ולצפת בכלל, מילאת חיים משמעות וסתייעה להם להתגבר על הייסורים שבהם נקנית ארץ ישראל. ראשית, עצם העלייה לארץ ישראל נחשבת כמעלה כעלייה בקודש, ובתודעתם חשו כי השתנה גם מעמדה. כפי שכתוב במסכת כתובות, כל הדר בארץ ישראל דומה כמי שיש לו אלוה. Um, הנשים והגברים היו שליחים למשפחותיהם, לקהילותיהם, לעם ישראל כולו, והתפללו למענם. הנשים כגברים האמינו... טוב, זה... סליחה? הנשים כגברים האמינו בסגולות המיוחדות של... ש... העניקה ישיבה בארץ בארץ ליוש, ליושבים בה, ולקרבה הבלתי-אמצעית לשכינת אל, ‫לכפרת עוונות, להיענות לתפילות, לבריאות, לאריכות ימים, אם כי זה די באופן תיאורטי, כי מבחינת המציאות, התמותה הייתה כל כך גבוהה, ‫ומבטיחי להם מקום בעולם הבא. זה מה שבא קודם הצפוי. האמונה בכל אלה היה, היה בה כדי לחזק את רוחם. אלפים המשכו וממשיכים לזרום את צפת. לפקוד את קברי הקדושים, לחגוג את ההילולה של רבי uh, שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר ובספרי זכרונות, זקני צפת וצאצאיהם ממשיכים להזדהות כגבני צפת ומדגישים את הדבקות לצפת. למרות Uh, בעיות, uh, uh, בעיותיהם המעשיות והאסונות שפקדו את יהודי צפת לאורך הדרות והעצימה אותם התחושה העצמה שנבעה מההידבקות uh, לארץ ישראל בכלל ולצפת בפרט וההגשמה האישית והלאומית של שליחותם. ואסיים עם uh, דברי uh, הספד וקינה של רבי ישראל משקלוב להרוגי הרשבת תקצ"ז, אלה שהזכירו דותן בתחילת דבריו. צפת פתאום תחרבי, צפת פתאום תמותי, צפת פתאום תצעקי, צפת פתאום תבעלי, צפת פתאום תבנה, צפת פתאום תכונן, צפת פתאום תקדם. צפת פתאום תגן. בתקווה ובתפילה שהרוח מן המיצר של יהודי צפת תיתן גם לנו את הכוח להתמודד יחד לחיילינו, לחטופים, לפצועים ולמשפחות השחור. תודה. תודה רבה רבה, רבה למיכל. Uh, כמו שראיתם, uh, שלוש ההרצאות uh, היו רלוונטיות uh, להפליא למצבנו, uh, ואני מקווה ש... הצלחתם, הצלחנו יחד לשאוב מהם קצת תעצומות ונחמות. יש לנו כמה דקות לשאלות, אז אני אפנה לדוברים, נלך לפי, לפי הסדר, אסף, אתה דיברת ראשון. שמואל ירושלמי שאל, שאלה שהתייחסת אליה ככה, אני חושב בהמשך על, על, על קצה המזלג. האם הקריאה להתעוררות השכינה מכוונת למעשה לקריאה לתחייתו ותקומתו של עם ישראל בארצו? אולי אתה רוצה להתייחס לזה בקצרה, כי אני חושב שכן נגעת בזה. כן, אז, אז אני אומר ש... תלוי איך מבינים את תקומתו של עם ישראל בארצו. זאת אומרת, אולי ניקח אנלוגיה מן השבת. אני חושב שבשביל המקובלים שהפכו את השבת ללב העבודה הדתית, המציאו בשבילנו את קבלת שבת, ואפילו שבת שלום, אנחנו בעצם אומרים בזכות מקובלי צפת, אבל אם השבת אמורה הייתה להיות זמן של מנוחה בשבילנו, כעת היא זמן של מנוחה לשכינה, כן? שהיא כאמור הטוב שיש לכל העולם, שאנחנו עובדים קשה בשבת במרכאות כפולות כדי לאפשר לה, כן? ההיפוך הזה, אני מקווה שהוא עובר דרך הדברים שלי אבל הוא היפוך מאוד עקרוני. זאת אומרת, החיים היהודיים בארץ ישראל נתפסים כהזדמנות מתוך מצב הגלות כי גולה, אם נעשה הבחנה אנליטית בין גולה כהיות מחוץ לארץ, גלות הוא מצב היא נמשכת גם כשנמצאים בארץ, כל עוד העולם הוא במצב קלקול, והשכינה נמצאת במצב קלקול, זאת אומרת במצב של שבר, כל עוד קוראים חדשות ויש את דמעת הרעב והעני והסובל והשבוי, והשבוי וכן הלאה וכן הלאה, כל עוד כל אלה מתקיימים בעולם, ואולי זה גם מצב כמעט עקרוני של העולם, אז השכינה נמצאת במצב הגלות, ארץ ישראל, אדרבה, היא המקום לעזור לשכינה להתגבר על המצב הזה. במובן הזה, ה... הייעוד של עם ישראל, כשהשכינה אומרת, עלול לארץ ישראל כי לא, לא... כי לא כל העיתים שלו, הוא לתמוך בה, כן? זה לא בשביל עם ישראל, אלא עם ישראל נדרש ברגע הזה ש... לממש את שליחותו במובן החזק ביותר. טוב, תודה. היו עוד כמה עניינים נקודתיים, אני, אברהם שאל, אתה הבאת טקסט, אחרי שהבאת את לך דודי הבאת עוד טקסט שיש בו דברי השכינה, אם אתה יכול להזכיר מה המקור של הטקסט הזה, למקור הזה? סליחה, זה היה אליי? כן, כן, אליך. אה, אני רגע, אז תגיד עוד פעם. הטקסט שהבאת אחרי הטקסט של אחד דודי, אחרי לך דודי. הבאתי את איגרת אלקבץ. מה? הבאתי את איגרת רבי שלמה אלקבץ, היא האיגרת הקלאסית, היא נתפסה לראשונה בשלה, כן, בשני לוחות הברית, ואפשר למצוא אותה בהרבה מאוד מקומות, אפילו אם כותבים בגוגל איגרת אלקבץ, ואנחנו אליה. בסדר, תודה. תרצה? רעיון השמיכה שדיברת עליו קצת בקצרה, אם את יכולה להתייחס לשאלה גם של אברהם, מדוע רעיון השמיכה של רבי יעקב ברב לא התקבל לבסוף, אם אפשר לענות על שאלה קצרה. טוב, קודם כל, אז באמת נגיד, היום יש מאמר על זה. אני חושבת שחלק מהסיפור זה באמת שהם כל כך היו... כל כך היה ברור להם שהם יכולים לעשות את זה, שהם לא חשבו אה, להתארגן לזה בצורה שהייתה מאפשרת לזה להתקבל. אה, זה ככה התשובה המציאותית. אה, אה, יש איזו הנחה כזאת, כאילו ברור שהם יעשו את זה וכולם יחברו אליהם, ו... וזה לא היה ככה. אה, במציאות, אז אה, אפשר להגיד דברים רחבים יותר ומורחבים יותר, אבל, אבל ברמה ממש הראשונית, אני חושבת שזאת התשובה, שדווקא תחושת ה' הנה אנחנו פה וזה קורה' מנעה מהם להיערך בצורה שהייתה מקלה על זה לקרות. טוב, קצר ולעניין, תודה. <אח> מיכל, הזכרתי ירידה מהארץ ודורון שאל עניין אישי על המשפחה שלו שירדה ב-1925 מהארץ לאוסטרליה, האם את יודעת להגיד משהו על... ההגירה הזאת מהארץ לאוסטרליה? ספציפית על אוסטרליה, לא. אני יודעת שירדו לשם, ‫ירדו לשם, ירדו לדרום אמריקה, ‫ירדו אפילו, חזרו לאירופה. יש חלק שאני יודעת שהגיעו לארצות הברית. שנות ה-20 לא היו קלים בארץ בכלל, ובצפת בפרט. כי כפי שציינתי, המודרניזציה ‫הכרעה מאוד להגיע, או לא הגיע בכלל, וצפת די נשארה מאחור, גם מדרכי התחבורה, דרכי המסחר, התפתחות של העיר. אז הייתה ירידה לא מעטה ‫של אותם האנשים. מה שמעניין, חלק שחזרו אחרי קום המדינה, או אלה שיצרו התקבצות, אני יודעת בניו יורק הייתה התקבצות של יהודי צפת של שנות ה-20 וה-30, שיצרו איזה קבוצת כן, תמיכה, אפשר להגיד. ‫מעניין. אם <אח> אני יכול רק <אח> להוסיף, ‫שגם המשפחה, מה, זה שמיכל אולי לא יודעת, שגם המשפחה שלי היו מיורדי אוסטרליה של <אח> עשור <אח> וחצי קודם, <אח> כן, מצפת. אז אני יכול להעיד ממשפחתי שזו תופעה שהייתה. וכן, ורק על ניו יורק, אני יודע שגם עשו הילולות של ל"ג בעומר בניו יורק, נכון? זה סיפור יש... מפורסם כזה. כן. Uh, טוב, אני מרשה, מיכל, אני מרשה לעצמי להוסיף גם שאלה ממני. Uh, הראת בנתונים הדמוגרפיים שבאמצע המאה ה-19, בזמן המפקד של מוטיפיורי, יש איזה היפוך שהספרדים, שהיו רוב, הופכים למיעוט. האם המציאות הזאת uh, היא תופעה כללית בארץ ישראל, גם בשאר ערי הקודש, ואם את יכולה ל... Uh, או שזו תופעה ייחודית בצפת? Uh, לא אומרת uh, תופעה ייחודית, אבל בהחלט בולטת במיוחד בצפת. כי ב לקראת... Uh, בצפת יש לנו כבר uh, באמצע המאה ה-19, לקראת סוף המאה ה-19 כבר חל במקומות האחרים שהיו ברובם ספרדים שהיו חצי חצי או מספר האשכנזים עלה מספר הספרדים בעיקר בגלל גלי העלייה גדולים יותר מאירופה מאשר ארצות האסלאם. לא שהמספרים של שני הקבוצות הראשיות עלה אבל הקצב של האשכנזים היה גדול יותר. כך בירושלים, אם אני לא טועה, בשנות ה-70 של המאה ה-19, התחיל להיות פחות או יותר שווה בשווה, ושנות המנדט כבר היה הרבה יותר אשכנזים מאשר ספרדים. כך גם ביפו, חיפה. אסף יש לנו זמן לעוד שאלה או שנחתום? נראה לי שאפשר עוד שאלה אחת לקנח בה. Uh, האמת שהייתה ש... פה שאלה uh, של אברהם, שאני שהיא... חושב שיהיה קשה לענות עליה על רגל אחת, זה בעצם ש... שאלת המפתח של הערב הזה, uh, נקרא לזה למה דווקא צפת, כלומר איך ירושלים אנחנו מבינים, חברון אנחנו מבינים, איך בעצם צפת הפכה להיות uh, אחת מערי הקודש. Uh, טוב, יש לי את התשובה שלי, אבל אם אתם רוצים... רוצות, ואסף, אם אתה רוצה במשפט אחד להתייחס ונחתום את הערב. אני רק, אני בטוח שלכל אחד מאיתנו יש תשובות, והמעניין הוא שיש מגוון של תשובות, כי יש למשל... Uh, טענה שהיא uh, uh, גיאופוליטית שקשורה במעמד של צפת במאה ה-16 uh, אגב הגיליון של אתמול אז למשל uh, המאה ה-16 זה זמן של התפתחות אדירה בצפת גם מצד הצפת המוסלמית כן uh, uh, יש מאמר נפלא של אור אמיר על הסופים של צפת Eh, כמובן זה לא מתחיל במאה ה-16 אלא עוד קודם, כן? והקשרים בין הסופים האלה לבין המקובלים גם הם פרשייה שאנחנו רק מתחילים eh, להבין ופרשייה שגם יש הרבה מה ללמוד ממנה ואף על פי כן אני eh, אגיד רבי שמעון בר יוחאי eh, ואשוב ואשנה רבי שמעון בר יוחאי מה זה אומר רבי שמעון בר יוחאי זה כמובן דבר שאפשר לייחד לו את הערב הבא eh, יש הרבה מה להגיד נחכה ללעד באור. אתה יודע מה, אני כן אוסיף בשביל גיליון של אתמול, שגם תעשיית הטקסטיל של צפת, שגם עליה יש מאמר נפלא בגיליון, כן, אבל כמו ש... מה זה מאמר חשוב שמעמיד אבל את הסיפור הזה בסימן שאלה. נכון. אבל ממש מעריך להזכיר גם אותו. כן. אם אפשר להוסיף, לא בחינם מתי החל להיות אחת מערי הקודש, אבל אם אנחנו מדברים על המאה ה-19, שכבר היה ברור שהוא אחת מערי הקודש. מה שמעניין שצפת היה המגנט הראשי והמושך הראשי, ירושלים כבר היה איזה מקום של מין הרעיון, איפה שצפת היה יותר המקום המעשי. אז יש לנו מקרים שעולים לירושלים ‫או ומתייצבים בצפת. ‫ירושלים היה המצב, כמה שהיה קשה בצפת, ‫וירושלים המצב הפוליטי, הכלכלי, החברתי, הכל היה הרבה יותר קשה, וצפת היה מקום מוכר, וצפת האוכלוסייה של צפת הייתה ניכרת מאוד במאה ה-19 לעומת המקומות האחרים. ‫ירושלים נשארה יותר גדולה, אבל... צפת הייתה המקום האהוב. בסדר. תודה. כמו שראיתם, עוד לא נאמרה המילה האחרונה בחקר צפת, ועוד צפויים לנו גם גילויים בעתיד. אני רוצה להודות לשלושת הדוברים, לאסף, למיכל ולתרצה, גם לחיה סיגל ממכון בן צבי שעזרה לנו מאחורי הקלעים, ובכלל לכל הצוות, בשני המכונים ביד בן צבי על התמיכה. ואני רוצה לעודד את כולכם להמשיך להשתתף באירועים השבוע ובשבוע הבא, או שהתבלבלתי ובשבוע הבא כבר אין, רוח מן המצר, ושנמשיך לראות אתכם או על, על המסך או גם נקווה בקרוב גם מפגשים חיים ביד בן צבי. אני רק אוסיף, לא לא דותן לא. מסרב להגיד שביום רביעי דותן ידבר בערב שאנחנו עושים על פדיון שבויים במסורת היהודית, ולא רק דותן, אלא כמה וכמה דוברים נהדרים, ואנחנו מאוד ממליצים לכם לבוא ולשמוע על המשך הארוך של העצב הפרטי שלכולנו יש כרגע. אז תודה לכולם, וחנוכה שמח, ותודה גם לדותן.